בהיפרתרמיה כשמו הוא טיפול בחימום. היפר מלשון גבוה, תרמיה מלשון חום. כלומר, אנחנו נותנים פה טיפול בחום גבוה לאזורי הגידול. הטיפול הזה פועל במספר מנגנונים. ראשית, זה החום עצמו. אנחנו מדברים על חימום לגובה של כ-42-43 מעלות, חום שבדרך כלל רוב תאי הגוף לא מסוגלים לעמוד בו, או למעשה עצם החימום פוגע בתפקוד שלהם. המנגנון השני הוא מנגנון שעצם החימום עצמו, כמו שציינתי קודם לכן, למעשה פוגע בתיקון של התאים אחרי שפגעת בהם, היכולת התיקון שלהם מעוקבת או כמעט בלתי אפשרית. המנגנון השלישי הוא מנגנון שעצם החימום מאפשר לתרופות האחרות שאנחנו נותנים את זה בליווי הטיפול ההיפרתרמי או לקרינה, לשפר את ההגעה למקום. מה זאת אומרת? כלי הדם נפתחים לאזור, היכולת והזמינות הביולוגית של החומרים והקרינה היא גבוהה יותר והופכת את הטיפול ליעיל יותר. השילוב של טיפול היפרתרמי יחד עם טיפולים תרופתיים או קרינתיים למעשה הראו במחקרים שנעשו שיפור משמעותי לעומת אותם אנשים עם גידול סרטני שלא טופלו על ידי היפרתרמיה. כלומר, מתן היפרתרמיה השיג תגובה משמעותית יותר בקרב אלו שקיבלו את המשלב של היפרתרמיה פלוס הטיפול הנוסף, לעומת כאלה שלא טופלו עם היפרתרמיה.